שלום וברכה מוריי ורבותיי, ואנחנו מתקרבים בצעדי ענק לחג השבועות, ו48 קניינים התורה נקנית בהם. אחד מהם הוא בשמיעת האוזן. מה זאת אומרת בשמיעת האוזן? האם יש מישהו מאיתנו שלא שומע חלילה? הלוא כולנו שומעים, מי במוקדם, מי במאוחר, מי ברמה גבוהה, מי ברמה נמוכה. אבל השמיעה קיימת אצל כל אדם מלידה. האם התנאי הזה הוא התנאי המדובר? האם חלילה הכוונה שמי שאינו שומע לא יזכה לקניין התורה? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, בתפילה, בכל בוקר אנחנו מתפללים בפני הקדוש ברוך הוא, ותן בלבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד. תן בליבנו לשמוע. מה הקשר בין הלב לבין השמיעה? התשובה היא שהאוזן היא רק הצעד הראשון בכל מה שנוגע לשמיעה שלנו. הצעד האמיתי והאחרון והמשמעותי ביותר הוא הלב. כלומר, יש פתח בגוף שנקרא אוזן שדרכו נכנסים הקולות והצלילים. אולם ההחלטה האם להכניס את הדברים פנימה לתוככי הנפש שלנו נתונה אך ורק בידי הלב. וישנם כאלה שהדברים יכולים לחדור להם אך ורק מהאוזן, אך לא יותר מזה. כאשר אתה רוצה ללמוד את דברי התורה הקדושה, אתה אמור קודם כל להבין את הדברים, להפנים אותם ולהפוך אותם לחלק ממך. לא שייך ללמוד את דברי התורה הקדושה בצורה מנוכרת, בצורה חיצונית. לא שייך להבין את דברי התורה הקדושה בתור משהו מדעי ורחוק, ולא להחדיר את זה לתוככי הנשמה. ככל שדברי התורה יימסכו בלבך, בדמך ובחלק מאיבריך, הרי שמיום ליום תהפך אתה להיות מישהו אחר, להיות מי שזכה לקניינה של התורה הקדושה. מי שילמד את התורה בתור משהו חיצוני, בתור חומר לימודי, לעולם לא יזכה להשתנות, ולכן לעולם לא נמצא דוקטור למקרא, או מישהו שזכה אפילו להיות בקיא בתלמוד, אם לא מסך את הדברים בדמו, והפך את עצמו לחלק מדברי התורה הקדושה, על ידי אותה שמיעה נדירה, יותר ירא שמיים, יותר בעל מידות, או אדם בעל ערך נעלה באמת. כי האמת של התורה הקדושה חודרת רק למי שפותח אליה את דרכי לבבו, וזהו סודה של השמיעה שדרכה זוכים לקבלת התורה באהבה. ברוכים תהיו.